הכנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת אוניברסיטת אריאל בשומרון, הפלטפורמה החדשה לשידור והפקת תוכן בניו מדיה. שידורי קול אחר, שידורי קול אחר, להתחבר מזווית אחרת, להתחבר מזווית אחרת. החגים שאחרי החגים, חגי הקניות שמטריפים את הרשת, בוקר טוב לכם, מאזינות ומאזינים יקרים שלנו, שוב איתכם בתוכנית החגים שאחרי החגים. בוקר טוב ליפה שלצידי, רוני בידה. בוקר טוב, טוב הפולישוק, מה שלומך? בוקר טוב לעורכת שלנו מרגלית כהן, למפיקה זה אורית עידן, ולטכנאית שאיתנו באולפן, נוי מעצרי. אני לא יודעת אם את יודעת, אבל שבוע הבא זה הבלק פריידיי. ואני בתור מכורה לקניות באינטרנט מתרגשת ומחכה כבר. רק הבוקר קיבלתי בסביבות השבע הודעות מאתרים השונים שהם באמת מתכוננים לחגיגת הקניות. האמת שגם אני ככה התעוררתי למתקפת הודעות. הבעיה שאני לא כל כך טכנולוגית. כל עניין האינטרנט וזה פחות מדבר אליי. אבל את יודעת, אולי את בתור מישהי שככה קצת יותר מבינה, בתור חברה, אולי תעזרי לי. בכיף. אז באמת התוכנית שלנו היום עוסקת בעולם הקניות באינטרנט. היום בתוכנית נדבר על טרפת הקניות ברשת. יהיו איתנו כתבי השטח שלנו שיתנו לנו סקירה כללית והמלצות על האתרים בהם יהיו הנחות. נדבר איתכם גם על הצד השיווקי של העניין, מי גורם לנו לקנות יותר ממה שאנחנו צריכים ומי מרוויח מהעניין. וכמובן על הצד הפחות חיובי בקניות ברשת. מה ההשלכות על העסקים הגדולים והקטנים כאחד ובייחוד על היצרנים הישראלים. אז מצפה לנו תוכנית קדושה ומרתקת, תישארו איתנו. מתחילים עם נוי הטכנאית שלנו. נוי, מה שלומך? שלום, מה שלומכם? מצוין, מה אנחנו הולכים לשמוע עכשיו? עכשיו אנחנו נשמע את השיר אין לי כסף של גידי גוב, שהוא שיר ילדים אבל הוא גם שיר רוק, ומי שכתב אותו זה אהוד מנור ואריאל זילבר, ובואו נשמע אותו. יאללה. אין לי טוב, אז באמת אנחנו מדברים על חג הקניות, מלא ימים של הנחות, וכל אחד יש לו שם אחר. אני חושבת שלטובת הצופים שלנו כדי שנעשה קצת סדר בבלגן. לכן שלחנו את כתבתנו עדי שלם, שנמצאת איתנו כאן באולפן, שתסביר לנו קצת על הימים שאנחנו נמצאים בהם ותיתן לנו כמה נתונים. שלום לך עדי. שלום. בשבוע שעבר חגגנו את יום הרווקים הסינים ב-11 ל-11, הוא מסמן את יריית הפתיחה לחודש ההנחות והקניות. מיד אחריו בשבוע הבא יצטרף אלינו הבלק פריידיי, שפותח את עונת הקניות המטורפת שבין חג ההודיה לחג המולד בארצות הברית. אחריו יגיע אלינו הסייבר מנדיי שבשני ל-12, שבו מדובר לי ממש על הנחות מטורפות בכל הרשת. וגם פה בישראל היה לנו לא מזמן את שופינג IL שבתחילת נובמבר, בו הישראלים יכלו לסמן גם את עצמם על המפה, והיה לנו הרבה מבצעים והנחות פה בישראל. טוב, אנחנו באמת מדברים על מלא ימים, מלא שמות, ולא כל כך קשה ללכת לאיבוד. עכשיו, אנחנו מדברים על מבצעים באינטרנט. איזה אתרים את יכולה להגיד לי שיש בהם מבצעים? טוב, אז יש עשרות אלפי אתרים, באמת, אבל יש את המובילים כמובן על אקספרס, ששם אפשר למצוא הכל מאלף עטב, דברים לבית, ציוד, בגדים, תכשיטים, באמת, הכל. בבגדים יש לנו את שיין ואסוס, יש לנו את אסוס, יש לנו את וויש, שהוא המתחרה של על אקספרס, ויש את רשת אמזון, שהיא חדשה פה בישראל, היא הכריזה על משלוחים חינם לישראל, ברכישה מעל $49, אבל כמובן יש עוד המון עשרות אתרים פרטיים, כמו, מה זה פרטיים? זארה, קסטרו, אודיז, כל האלה שאתה יכול לקנות לבד. גם צריך לקחת בחשבון שהמלאי מוגבל, וצריך ליהנות, מי שרוצה ליהנות מהמבצעים, באמת צריך להכין את עצמו מראש. כן, כדאי להכין רשימת קניות כבר מעכשיו, ואז ככה בימים הגדולים אפשר ללחוץ רק לקנייה עכשיו וזהו. ממש ימים מטורפים, כן. אני זוכרת את עצמי ששנה שעברה אפילו היה על זה אייטם בחדשות, שנפלו כל מערכות סליקות האשראי בארץ בגלל 10,000 עסקאות בדקה. זה מספר שהוא באמת מטורף. אז איך, את יכולה לספר לנו איך העסקים והרשתות הגדולות מתכוננים ליום הזה?
כן, אז נכון, אין ספק באמת שהימים האלה דורשים הערכות מטורפת מבעלי העסקים, הספקים, בעלי החנויות. בואו נשמע מה יש למנכ״ל עדיקה, רשת ביגוד ואופנה, לומר לנו על זה. תחשבו שצריך לרתום עובדים בעצם להכניס קצב מחירות ופעילות של חודש בחמישה ימים. זה המספרים בערך. אנחנו רואים המון לקוחות שהם לא קנו מעולם באתרים, בבלק פריידיי, מחכות לבלק פריידיי ומצטרפות. עבורנו זה חגיגה אמיתית. אז כמו שהוא אומר, באמת הם מרכזים את כל הקניות שלהם לימים ספציפיים, ועבודה של חודש נמשכת בערך חמישה ימים. שוק המסחר האלקטרוני בישראל הוא מטורף. הוא מוערך בכ-16 מיליארד שקלים, כאשר 65% מתוך הסכום הזה זה קניות בכלל בחול. שתבינו איזה סכומים מטורפים, והצפי לשנה הקרובה, לשנת 2019, הוא הרבה יותר מ-16 מיליארד שקלים. עכשיו, שאלה. איך אני יודעת איזה מוצר לקנות? איך אני יודעת איזה מוצר אני רוכשת? ובאמת שזה יגיע לי אותו דבר, כן? כן. אז באמת, בטח הרבה מכם נכוויתם בכל מיני קניות לא מוצלחות. לגמרי. אז ריכזתי פה כמה טיפים והרצאות ייעול לקונה ברשת. קודם כל, לפני כל רכישה, שאתם נכנסות לאיזשהו אתר מסוים, כדאי לבדוק את השם של האתר בגוגל, לראות אם זה אתר גדול, משהו מפורסם, לא כדי ליפול לדברים הקטנים. דבר שני, כדאי מאוד לשים לב שהרכישה מובטחת. זאת אומרת, שיש איזשהו מנעול שנמצא בלינק של האתר, ככה לא כדאי להכניס את מספר האשראי למקומות הרעיים, כדאי להיות במקום בטוח יותר. איך אני יודעת אבל שהמוצר שאני קונה הוא באמת אמין? אוקיי, זאת שאלה מצוינת, כי באמת הרבה נופלים בדברים האלה, אפילו אני בעצמי לא קיבלתי איזשהו מוצר שקניתי והייתי מאוד מוכזבת, ולכן חברה טובה מאוד המליצה לי לקנות רק מוצרים שיש עליהם המלצה, יש עליהם המלצה, יש עליהם תגובות, יש עליהם תמונה, וגם בגלל שזה יותר אמין, אנשים שמקבלים מוצר בעצמם, כדאי שהם יצלמו, יעלו, והם מקבלים על זה כסף מהחברה. נכון. טיפ נוסף לבעלי העסקים הקטנים, גם הם יכולים לרכוש ציוד לעסק שלהם באינטרנט, זה דבר שמוזיל מאוד את העסק, לא פוגע באיכויות המוצרים. בוא נשמע מה יש לאביתר מהצרי, בעל עסק לצילום מהמרכז, לספר לנו על זה. אני נוהג באופן קבוע לקנות באלי אקספרס, האיכויות מעולות בדיוק כמו בארץ, והמחיר הוא מאוד זול, זה ממש 50%, האספקה מהירה יחסית, הכל בסדר, מגיע שלם, תקין. טוב, אז באמת, כמו ששמעתם, כדאי מאוד לקנות ברשת, גם יש הרבה קבוצות ברשת, בפייסבוק, באינסטגרם, ואתרים סתם ככה שממליצים על מוצרים מסוימים, אני ממש ממליצה לקנות ברשת, יש לכם את כל הימים בשביל זה, אופו על זה. לגמרי. תודה רבה, תודה רבה. רוני, אני מקווה שהצליחה לעשות לך סדר, קצת, וגם קצת למאזינים שלנו. תודה רבה לך, עדי שלם, על הנתונים והטיפים המעולים. ואם כבר מדברים על קניות, לפני 3 חודשים הייתה טרפת סביב שיר של נועה קירל אחת, ואזלו כל הפאוצ'ים מהחנויות. מטורף, אז אלייך, נועי. נכון, אז באמת דווח שמאז שנועה הוציאה את השיר הזה פאוץ', הפאוצ'ים פשוט נעלמו מכל החנויות. בנוסף עוד משהו מעניין, בקליפ של נועה יש נעקה, שבאותם של הצילומים הסתבר שהיא ממש בגיל שלה, אז בואו נשמע את השיר. את יודעת, רוני, אני חייבת להיות כנה ולהגיד שעם כמה שאני אוהבת לקנות ברשת, לפעמים אני מרגישה שאני קונה סתם דברים כי המבצעים קורצים לי בעין. אני ממש מבינה אותך, אני מסכימה, ואין ספק שתקופת המבצעים הזאת גורמת לכולנו לקנות, ובשביל זה שלחנו את כתבתנו מוריה אופיר לספר לנו מה עומד מאחורי כל הרעיון השיווקי. קניות ברשת או נפילה ברשת, כתבתה של מוריה אופיר. שלום לך מוריה. אהלן, מה קורה? בסדר, מה שלומך? ברוך השם. טוב, אז עם כמה שזה זוהר ומזמין, אנחנו כן עדים לזה שיש בעיות באינטרנט. כן, אנחנו ניתן ממש קצת על הקמצוץ בעיות. דבר ראשון, בעיית אמינות של אתרים. אנחנו מכניסים כרטיס אשראי, ובסופו של דבר אנחנו לא יודעים באמת לאיפה זה מגיע, וחבל שכל הכסף יתחיל לרדת לנו מהחשבון בנק בלי שנדע.
יש את העניין שעד שהמשלוח מגיע, יש את הבעיה של ההחזרות, יש בעיה שלא באמת הזמנו משהו וראינו אותו באתר, אנחנו לא באמת מקבלים את מה שאנחנו רוצים לקבל, בדגם, בצבע, בצורה. עוד דבר שלא הרבה יודעים, שיש אתרים מסוימים שנותנים, הם מזהים שאנחנו ישראלים, ומקפיצים את המחירים. מה? כמו באתר נייק. כן, כמו כולם. לא כולם. בלשקה, זרה, נייק, כל הרשתות האלה. שזה מאוד מאוד מעצבן, כי הרבה אנשים לא מודעים לזה, פשוט נופלים כזה בפח הזה. לגמרי, אז תסבירי לי, עם כל הבעיות, איך הם נכנסים לי לראש? איך הם גורמים לנו לקנות כל כך הרבה, למרות שאנחנו לא צריכים? אני אתן לך דוגמה. אני קניתי אתמול מייל, אפילו שיש לי כבר 10 מיילים בארון. קנית עוד מייל. קניתי עוד מייל. טוב, בחורף של אריאל זה נראה לי בסדר, דווקא קנייה בסדר, אבל אני אגיד לך מה, מחקר חדש של אוניברסיטאות פרינסטון ושיקגו מצא שלאחר שהם סקרו כ-11,000 אתרים מקוונים, הם מצאו שהאתרים המקוונים, רובם, משתמשים בדפוסים אפלים. מה זה דפוסים אפלים? כן, זה נשמע כזה מאוד מחצית. אפל, מאוד אפל. דפוסים אפלים זה פרקטיקות עיצוב שהם מפעילים מנגנונים וטריקים שנועדו לדחוף אותנו, הצרכנים, להחלטות לא רציונליות בעת קנייה ברשת. אני לא באמת צריך את מה שהאתר מראה לי, אבל הוא משתמש בפרקטיקה כזאת שהוא מתמרן אותי כן לקנות דברים שאני לא צריך. ואיזה דפוסים... מכירים מקרוב. איזה דפוסים אנחנו מצאו במחקר? אז ככה, יש קודם כל את העניין של הדחיפות. אנחנו, לא אנחנו, הם יוצרים לנו דדליין מלאכותי שמייצר לחץ לקבל החלטה עכשיו אם לקנות או לא. זה קורה על ידי שעון שסופר לאחור ואומר לנו, היי, עוד מעט פוקע המבצע, או הנחה שאומרים לנו שתסתיים בקרוב, אך לא אומרים לנו בדיוק מתי. דבר נוסף זה הטעיה. יוצרים הבלטה עיצובית של כפתור אחד לעומת אחר, או שמשתמשים בשפה מאוד החלטית, כן, תעדכנו אותי כעת לגבי הרכישה שלי. ואז הם מלחיצים אותנו בהטייה הזאת. עוד דבר, זה לחץ חברתי, שמן הסתם נתקלתם בו. יפה, יפה, יפה. הלחץ חברתי זה באמת משהו שאנחנו שמים לב אליו. דבר שקרוב אלינו. מי לא קנה אייפון, כי לכולם יש אייפון. בדיוק, הלחץ חברתי, בעיקר שאנחנו רואים תיאור חוויות של משתמשים למטה, שהם לא בהכרח אמיתיים, אבל תמיד יביאו לנו את הצדדים החיוביים וידגישו לנו אותם. ולא פעם המידע שקרי ובדוי, אך הוא יוצר אצל הגולשים פחד מהחמצה, פחד מאוד גדול. אנחנו נעבור עכשיו לשמוע את דוקטור חננאל רוזנברג, שהוא חוקר תקשורת וטכנולוגיה, לגבי עניין של החזרי חינם, שגם הוא מפיל אותנו בפח. בואו נשמע. עוד טריק זה איך אתה מנסה לשכנע את הלקוח, מנסה להוריד לו את החסמים שמונעים ממנו לקבל את ההחלטה לקנות. הטריק הידוע ביותר הוא החזר חינם. כי אז הבן אדם אומר, אוקיי, אמנם אני מתלבט אם לקנות עכשיו את מכונת הגילוח הזאת או לא, אבל מה אכפת לי לקבל את ההחלטה הזאת, כי אני לא באמת צריך לקבל החלטה. הלחיצה היא לא סופית. אז לא עברתי את השלב שהוא הקשה ביותר בשיווק, שזה לקבל את ההחלטה. אני פשוט לתחושתי השהיתי את ההחלטה הזאת עד לרגע שבו אני צריך להחליט האם להחזיר או לא להחזיר, ואנחנו יודעים שכמובן זה לא עובד בפועל. אז כמו ששמענו, גם זאת סיבה, יש את העניין של התמכרות. במחקרים שנעשו נמצא כי עבור אנשים מסוימים חוויית הקנייה מעוררת את המרכז במוח שמעורר שימוש בחומרים מסוכנים כמו סמים. סמים לכל דבר. לגמרי, לגמרי סם. אני יכולה להעיד על עצמי שזו התמכרות, והתמכרות יקרה מאוד. כן, יקרה, יקרה. יקרה מאוד. וכמובן שיש לנו את העניין של הזמינות, האתרים פתוחים יום ולילה, אנחנו יושבים בבית, לא צריך לצאת, המבחר עצום וקל מאוד לקנות. דבר נוסף שנגיד שיש את העניין שזה חלק מהעדר, אנחנו רוצים להיות חלק מכולם, כולם קונים, זה כל כך נפוץ, אז גם אני רוצה. בעניין הזה אנחנו נביא את אבי זיתן, שהוא מומחה לשיווק ולאסטרטגיה, שיסביר לנו על החג של 11 בנובמבר, יום הרווקים הסיני. אתה פתאום רואה יום אחרי תנקסגיבין, או יום לפני חג ההודיה, או חגים אחרים, ב-11 ל-11 מנסים פתאום ליצור עוד פעם מידיה איבנט. למה? כי יש ירידה במחירות, חסר לנו עוד אירוע, המצאנו חג חדש בלוח השנה השיווקי. אז מה עושים? מה עושים עם כל הטריקים האלה שאנחנו לא תמיד שמים לב אליהם? בואי תגידי לנו מה עושים. מה עושים? קודם כל טובה, כדי שלא תקני עוד מייל, כי יש לך מספיק. כן, טובה אין מספיק. מספיק חורף באריאל בשביל המייל. צריך קודם כל לעשות התכווננות. מה אני באמת צריך או צריכה? התכווננות לפני שאני פותחת את האתר,
לגבי מה אני צריכה, וגם לגבי אם יש לי בכלל יכולת להוצאה כספית עכשיו, זה לא בטוח. חוץ מזה. בכלל. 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 יותר לא בטוח מאשר בטוח. ממש. חוץ מזה, אנחנו צריכים לא להתפתות למבצעים, כי זה שדבר נמכר בזול, לא אומר שאנחנו באמת זקוקים לו. כמובן, לבדוק את הבטיחות של האתר, לבדוק אם הגעת המוצר יגיע בזמן שאנחנו צריכים, או שאולי יגיע אחרי חודש, ואז אנחנו כבר לא צריכים באמת את המוצר, וסתם התבזבזנו. וצריך לשים לב שלפעמים חנויות בארץ מוכרות את זה יותר בזול, לא להאמין, לפעמים זה קורה. באמת לא להאמין, טוב. יפה מאוד. תודה רבה לך, מוריה אופיר. תודה רבה לכם. הקדשת לנו. לחשוב לפני שקונים. כן. לקח את זה לתשומת לבי. טוב, עכשיו נעבור לנוי. כן, אז... השיר הבא, אז הוא נקרא טריף שוב, הוא של מרק למור וריין, וריין לואיס, והוא באמת היה השיר השני, שהוא היה השיר הכי מושמע בשנת 2013. בואו נשמע אותו. Oh, she know about rocking the wolf on your noggin. What she knowin' about wearing a fur fox? טוב. I'm searching right through that luggage. תתארו לכם. תתארו לכם עולם ללא קניונים, ללא חנויות, ואפילו המכולת השכונתית כבר איננה. ולא, זה לא עולם פוסט-אפוקליפסי, ורובוטים לא השתלטו לנו על החיים. רובוטים אולי לא, אבל הטכנולוגיה כן. בלחיצת כפתור אחת, כל מוצרי הביגוד, האלקטרוניקה והקוסמטיקה שאתם צריכים למחייתכם, יגיעו למפתן דלתכם ללא צורך בכל פעולה נוספת. איתנו נמצא כתבנו יותם הלחמי. מהאופליין אל האונליין, כתבתו של יותם הלחמי. אז יותם, האם התרחיש שהעליתי הוא תרחיש שצופים אותו בעולם הצרכנות? ואם כן, זה בהכרח משהו רע? אז קודם כל, שלום לכם. וכן, צופים את התרחיש הזה. למעשה זה השיח המרכזי כרגע בעולם הצרכנות. אנחנו עכשיו נמצאים בשיא של המבצעים החמים, יום הרווקים הסינים כבר היה, אבל הסייבר מנדיי והבלק פריידיי נמצאים עכשיו בפתח. ולפי המגמה שיש של ירידה של אחוזי הקנייה בקניונים, אז לא צפויה הצלחה גדולה עם המבצעים. אבל הבעיה הגדולה היא יותר מזה, שזה לא נעצר פה. זה מין כדור שלג שמתחיל בקניונים, פוגע ביבואנים, ובסוף הכי גרוע מגיע למוכרים עצמם שמפוטרים מהעבודה שלהם. עודיה קסירר היא אחת מהעובדים שפוטרו, היא עבדה בקניון הגדול בפתח תקווה. וגם היא נפגעה מהמצב הזה. עבדתי במהלך בשנתיים האחרונות בקניון, ואפשר לומר שהחנות שעבדתי בה כשנתיים, היא נסגרה, אין פשוט הרגל, וחנות נוספת שעבדתי, שהיא נפתחה במקום, אז היא גם נסגרה אחרי חצי שנה. בשנתיים האחרונות, המצב באופן משמעותי יידרדר. טוב, זה מאוד עצוב, מאוד עצוב לשמוע את זה. אתה מציג פה גם מצב שהוא די עגום. נכון, את צודקת, אבל מצד שני, אנשים רואים גם בכל העניין הזה של הקניות ברשת גם הזדמנות, ולאו דווקא איום. יש את רעות לונברג, שהיא אישה שעבדה בחברת פרסום, ויום אחד החליטה שהיא רוצה להתפטר, וחיפשה מה לעשות עם עצמה. אבל מה היא ידעה? היא ידעה שהיא מאוד אוהבת לעשות קניות. אז היא אמרה, למה שאני לא אעבוד בזה? אז היא פתחה עם בעלה. קבוצת פייסבוק, נכון, שווה, לא? פתחה עם בעלה קבוצת פייסבוק בשם רעות תקני לי. הקבוצה מונה כ-12,000 עוקבים. וואו. ובהם היא משתפת את האנשים בעדה שלה על הקניות ברשת. אני נותנת כל מיני טיפים של איך לקנות ואיך למצוא את המחירים הכי טובים, ואני ממליצה על כל מיני מוצרים שאני אוהבת ושאני רואה שהם במחיר טוב, ואני נורא נהנית מזה. את הכסף אגב, היא עושה עם שיתוף פעולה עם החברות הגדולות. היא מביאה את האנשים לאתרים, והחברות מתגמלות אותה בהתאם. נשמע ממש בשבילי. ממש. אז אנשים באמת כמו ראות זה מצוין, אבל אין הרבה כאלה, והפתרון הזה הוא מאוד נקודתי. איך בכל זאת הקניונים והחנויות מתמודדים עם הבעיה? אז זהו, יש כמה דרכים. דבר ראשון, יש מאבק לתחרות הוגנת. עורך דין אוריאל לין, שהוא הנשיא איגוד לשכות המסחר, מנהל מאבק ממושך לביטול המע"מ של היבוא אישי. וככה כל החברות פה בארץ וקניונים יוכלו להתחרות עם המבצעים ברשת. אבל הבעיה היא בזה שצריך ממשלה בשביל ההנאה, וכרגע אין לנו כל כך ממשלה. אין. אז אין ממשלה, אבל יש לנו פתרון שהוא יותר מעשי כרגע? אז כן, הדרך השנייה היא פשוט לחשוב בצורה יצירתית.
השבוע התקיים כנס עושים שוק של גלובס, ובכנס ישבו מנכ"לים ומנהלים של כל החברות והקניונים בארץ, ואחד מהאנשים שם היה המנכ"ל של חברה בשם Retail Innovation Club. קוראים לו אורן פארן, והוא מנהל גוף שמחבר בין סטארט-אפים לבין קבוצות הקמעונאות הגדולות. מה הוא עושה? המטרה שלו זה לצמצם את הפערים שנוצרו עם הקניות ברשת, לגרום, וכך לגרום לאנשים לבוא לקנות בחנות עצמה. יש עוד סטארט-אפים כאלה? כן, הסטארט-אפים, יש את חברת טריגו. חברת טריגו היא למשל מה שהיא עושה, יש לה מערכת כזאת ש... בנויה על מצלמה, שמבוססת על מצלמה, שמצלמת את הבן אדם ברגע שהוא נכנס, והיא עוקבת אחרי כל המוצרים שהוא מכניס לסל שלו. כל מוצר שהוא מכניס לסל, היא בעצם סורקת את זה, וככה חוסכת את התור בקופה. דוגמה נוספת, זה חברה בשם סייט, שהחברה מציעה מין שזם כזה לקניות. אם נגיד, אני רואה איזה ספה בבית של חבר שלי שאני מאוד אוהב אותה, אז אני מצלם את זה, ואז האפליקציה מראה לי איפה אני יכול לקנות את זה. זה פיצ'ר שקיים היום, אגב, בכל חברת אופנה. נכון, יפה, זה מבורך. רוצים להכניס את זה לכל זה ככה גרמו באמת להכניס עוד יותר אנשים לקנות פה בארץ ולא רק ברשת. מעולה, יפה, תודה רבה. תודה רבה לך, יותם הלחמי. השארת אותנו מאוד, מה שכן זה מציג מגמה מאוד מדהיגה, שבוודאות תשפיע על הדורות הבאים. אני מסכימה איתך לגמרי, קצת באמת מדאיג. ואנחנו עכשיו נעבור למבזק מפי כתבנו, נתנאל יוניבר. על פי האתר גלובס, אמזון צפויה להעלות השבוע קמפיין השקה לציבור הישראלי, כאשר העיתוי מבחינתה איננו מקרי. מדובר במספר ימים לפני ימי המכירות בלק פריידיי והסייבר מנדיי, שמנקזים אליהם היקפי קניות ברשת בכמויות עצומות. הקמפיין התמקד בהעברת המידע כי האתר הבינלאומי מופיע גם בגרסה בעברית, וקידום המבצע משלוח חינם על כל הזמנה מעל 49 דולרים, אותו השיקה אמזון בסמוך ליום הרווקים הסיני. בעקבות המבצע, נשיא איגוד לשכות המסחר אוריאל לין פנה במכתב לממונה על רשות התחרות בטענה שצעד כזה יוצר מצב של תחרות בלתי הוגנת ובלתי שווה. הנהגת מחיר תורפני בדרך הטיפה העלולה לחסל קמעונאים אשר אין להם את המשאבים של אמזון, כך לטענתו. תודה רבה לך, נתנאל. אנחנו עכשיו נעבור לנוי, לשיר סיום. אז השיר הבא הוא נקרא I Will Wait For You. אנחנו כמובן מקדישים אותו לכל הגברים שאי פעם חיכו עם אנשים שלהם ככה מחוץ לתאי מדידה. ובואו נשמיע את השיר. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה שלקחתם את הטיפים שלנו. אל תשכחו לבדוק שהאתרים מאובטחים, לבוא מוכנים לפני שאתם הולכים לעשות את הקניות.
ועם כמה שמפתה לקנות באינטרנט, בואו לא נשכח יתת יד ולתמוך בעסקים המקומיים. מאוד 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 חשוב. תודה רבה לעורכת שלנו מרגלית כהן ולמפיקה זה אורית עידן. תודה רבה לכתבים שלנו, עדי שלם, מוריה אופיר, יותם הלחמי ונתנאל ינובר. תודה רבה לטכנאית שלנו פה באולפן, נוי מעצרי. תודה רבה לך, טוב הפולישוק המהממת. תודה רבה לך, רוני בידה, היה לי העונג. ותודה לכם מאזינים יקרים ושיהיה לכם חג קניות שמח.